אם הייתם בתל אביב בשנה האחרונה, לא יכולתם לפספס את זה. אני רוצה לספר על מהפך שעובר על תל אביב-יפו. כנראה פרויקט פיתוח המרחב העירוני הכי גדול שנעשה אי פעם בישראל. אבל דרך הסיפור הזה אני רוצה להביע משהו עוד יותר גדול. אתם יכולים להשפיע על העיר שלכם. לא חייבים להיכנע לתירוצים, הדרישה לעוד חנייה, הדרישה לגישה ברכב פרטי לכל מקום. עיר יכולה להמציא את עצמה מחדש גם 100 שנה אחרי היווסדה. להתחיל להסיר מעצמה את הכבלים של התלות ברכב פרטי שקבלו אותה עשרות שנים, ולהתחיל להחזיר את עצמה לבני אדם. ואם דבר כזה יכול לקרות בתל אביב, למה שלא יקרה בעוד ערים? הסרטון הזה יהיה ארוך מהרגיל. בדקות הראשונות אדבר על למה היה חשוב לי כל כך לעשות אותו, למה הפרויקט הזה מרגש אותי ואיזה בעיות הוא פותר. ואז ניסע וגם נלך וגם נרכב מעל ולצידי ציר הרכבת הקלה דרך כל יפו ותל אביב. הודות להיסטוריה של גוגל סטריט ויו, לאורך כל הסרטון תוכלו לראות השוואות כאלה, שמראות את השינוי לאורך כל ציר הקו האדום, שינוי שמחיה רחובות מוזנחים ומגן על משתמשי הדרך הפגיעים, שגם עליהם עוד נדבר. כמובן שלא הכל מושלם, אבל זאת התחלה של התעוררות, ואנחנו עוד נראה את הפירות שלה בשנים הקרובות, בתל אביב ובכל הארץ. בתכנון עירוני צריך סבלנות, וצריך גם לחץ ציבורי בלתי פוסק. וכמו תמיד יש לי גם ביקורת, ולכן פה ושם אדבר גם על הדברים שעדיין לא עובדים טוב. את לא חייבת לי כלום. דברים לא קורים סתם. דברים קורים כי לאנשים מספיק אכפת. הקו הראשון של הרכבת הקלה ייפתח בעוד כמה חודשים, והמרחב סביב התחנות ייראה שונה מאוד בין הערים השונות. בבת ים ובפתח תקווה, שם המסילה עוברת במפלס הרחוב, הייתה הזדמנות לשנות את הרחובות מהיסוד ולתעדף בני אדם, אבל היא פוספסה. המרחב סביב התחנות יהיה מוטה רכב, עם הרבה גדרות ומעט מעברי חצייה. בבני ברק וברמת גן המצב קצת יותר טוב. סביב התחנות הורחבו המדרכות ובוטל נתיב, ודרך ז'בוטינסקי הפכה כמעט לרחוב עירוני, מה שכן שבילי האופניים לא ממש שמישים, והשיפוץ נעשה רק בקטעים קצרים ליד התחנות. ברגע שמתרחקים מהתחנה, ז'בוטינסקי חוזר להיות כביש רחב ומסוכן. אז אומרי לי שאת עוד אוהבת, כי את לא. אבל ברגע שנכנסים לתל אביב-יפו, הכל משתנה. מיד נראה כיצד, אבל קודם בואו נדבר רגע על תחנות רכבת בין עירוניות. אני מבטיח שזה יהיה קשור. לשם איש לא יתקרב. הרבה תחנות רכבת בישראל תקועות במקומות רחוקים מהעיר. אבל אפילו בתחנות שקרובות לעיר, הסביבה לרוב אינה מעודדת הליכה. כי מי רוצה ללכת לאורך כבישים מהירים, או לחכות 5 דקות ברמזורים? כאלה הן תחנות תל אביב מרכז והשלום. הן נמצאות באזור התעסוקה הכי גדול בארץ, ולכאורה תוך רבע שעה רכיבה או חצי שעה הליכה אפשר לחצות את כל מרכז תל אביב, ומהרכבת עד הים, או את כל מרכז רמת גן וגבעתיים. אבל האם זה נעים ובטוח? ציר האיילון הוא חצר הגרוטאות של תל אביב. תחנות הרכבת מוקפות בכבישים רועשים עם המון נתיבים, כמו בגין, המסגר, השלום, ערבי נחל, ז'בוטינסקי. מסוכן ללכת או לרכוב במקומות האלה, והצפירות מחרישות אוזניים. עשרות שנים ניסינו רק להזרים עוד ועוד תנועת רכב פרטי, אבל זה כמו כוסות רוח למת. לא משנה כמה מנסים להפוך כביש למהיר, בשעות הקריטיות הוא יהיה יותר איטי מאופניים. בהרבה מאוד ערים באירופה קיים משהו שלחלוטין לא קיים אצלנו. הרחוב הראשי שמוביל מתחנת הרכבת ללב העיר הוסב לרחוב שקט, מוטה הליכה ואופניים. כי לאזור עם תחבורה ציבורית מצוינת רק מעטים מאוד צריכים להיכנס ברכב פרטי. תחשבו שככה יכול להיראות קפלן או לוינסקי בתל אביב, סוקולוב בכפר סבא, אחי אילת בקריית חיים או הגעתון בנהריה. לפעמים משאירים נתיב רכב אחד, לפעמים גם זה לא. לפעמים הרחוב הראשי הוא לתחבורה ציבורית בלבד. אז את זה לצערי עדיין לא עושים בתל אביב, אבל מיד נראה מה כן. לא רחוק בית הספר. רק 9% מהישראלים מגיעים לעבודה ברגל או באופניים. הכירו את רובע 6, שרונה מונטיפיורי, כנראה הרובע של תל אביב שגדל הכי מהר. קבלו חידה, איזה אחוז מתושבי הרובע מגיעים לעבודה ברגל או באופניים כאמצעי עיקרי? התשובה היא 50%, ומאלה שגם עובדים בעיר, 62% מגיעים ברגל או באופניים,
ורק 21% ברכב פרטי. אגב, זה לא אומר שאין להם רכב, ל-46% יש אפילו חניה פרטית. רוב מי שיש לו רכב פשוט לא משתמש בו כדי להגיע לעבודה. מתוך בעלי רכב אחד, 48% מגיעים לעבודה ברגל או באופניים, ורק 37% ברכב שיש להם. וכמה מהילדים ברוב השרון המונטיפיורי הולכים לבית הספר או לגן ברגל? 68%. תראו כמה חוסר התאמה יש בין התנהגות התושבים לבין התשתיות המפגרות להליכה ולרכיבה. רוב שטח הרחובות עדיין מוקדש לרכב מנועי פרטי, שתופס המון מקום, מרעיש, מזהם, פוצע, הורג ומטיל פחד, אבל משמש רק מיעוט. ברוב הרחובות הראשיים אין שבילי אופניים, וחסרים מעברי חצייה. ועל המדרכות האלה, 68% מהילדים אמורים ללכת לבית הספר. זוכר איך שהלכנו דרך קבע. אז בואו נראה איך תל אביב-יפו לקחה את הקו האדום כמקפצה כדי לתקן חלק מהבעיות האלה. אנחנו נדבר על תיעדוף הולכי רגל, תיעדוף רוכבי אופניים ותיעדוף תחבורה ציבורית בציר התחבורה הציבורית הכי עמוס בארץ. כל אלה קיימים בפרויקט הזה בשפע. הקו האדום של הרכבת הקלה נכנס ליפו מכיוון בת ים ועובר באמצע שדרות ירושלים. שם יש לו 6 תחנות במפלס הרחוב. בתחנת אליפלט הוא יורד מתחת לקרקע, יש לו תחנה בדרום אלנבי, עוד 4 תחנות מתחת לדרך בגין, ומרכבת מרכז הוא ממשיך לכיוון פתח תקווה. הכל כאן נבנה בקצבו של הדור, חנויות ובתי שחקים. אך אם רק נפנה מבטנו אחור, נזכר אז נתחיל מיפו. שדרות ירושלים עוברות מהפכה. אי אפשר לזהות את הכביש הראשי הרועש שהיה פה קודם, ועם הקסם האדריכלי היפואי, אחרי 10 הגדרות זה יהיה רחוב ממש נעים. אגב, איך הופכים רחוב מרכזי למוטה הליכה, ועם זאת מאפשרים גישה ברכב לתושבים ולעסקים? לאורך הרחוב יש מין לולאות כאלה. יהיה אפשר להיכנס לשדרות ירושלים מהרחוב הקטן הזה, אבל חייבים לצאת דרך הרחוב הקטן הבא. זה מאפשר נגישות, אבל מונע מתנועה חוצה לעבור ברחוב. אלא אם כן יש לך אופנוע, וכל הרשויות מתעלמות מזה שאתה רוכב על מדרכות. אגב, משהו דומה מתוכנן גם באלנבי, שיהפוך ברובו למדרחוב כחלק מפרויקט הקו הסגול. הנה עוד אחד. אגב, יודעים לאן מוביל השביל הזה? כנראה לאצטדיון היחיד בארץ שבו רוכבי אופניים הם VIP. שביל האופניים בשדרות ירושלים יפה ונעים, אבל יש בו בעיה גדולה, הוא נקטע בתחנות, ולכן תהיה תנועת אופניים ומיני אופנועים ממש על הרציף. לרוכבים אין דרך לרדת לכביש אפילו אם הם רוצים. בטוח שיהיו פה פצועים. תחבורה ציבורית טובה מחייבת גישה בטוחה לתחנות, ואני מקווה שימצא פתרון שיערב הורדה של חלק מהשביל לכביש. אנחנו ממשיכים צפונה, וכאן הרכבת נכנסת מתחת לאדמה ועוצרת בתחנת אליפלט קרוב לים. כמה נעים יהיה לצאת ממנה לכיוון נווה צדק או למתחם התחנה. תראו את המרחב שהיה פעם רצף חניונים מגודרים. לפני 100 שנה פורקה מסילת הרכבת הטורקית מיפו לירושלים, והקטע הזה לא חודש מעולם. במשך עשרות שנים היה פה חניון ענק, מחסום מכוער שתחם את כל נווה צדק, והשאיר את פלורנטין מנותקת מהעיר. כחלק מתכנון הקו האדום, כל החניון בוטל לטובת פארק. פארק המסילה מאחה את הפצע החלוד במרקם העירוני, כי הוא פתוח לכל הצדדים. יש לו מעל 10 כניסות בלי גדרות ושערים. זה אחד הדברים הכי טובים שקרו לעיר כלשהי בארץ. אגב כך, העירייה ביטלה מאות חניות, וכדור הארץ ממשיך להסתובב. במקור תוכנן פה כביש שיעבור מעל המסילה, אבל התוכנית הזאת נגנזה. וגם זה מסוג הדברים שגורמים לי לשמוח על התקופה שאנחנו חיים בה. אנחנו ממשיכים מזרחה, וזה הזמן לשים לב איך רוב ציר הקו האדום בעיר הופך לטיילת נעימה ורצופה. כשאתם מסתכלים על הצילומים, תזכרו שהעבודות עדיין בעיצומן, ושום דבר פה הוא לא מצב סופי. לדוגמה, שבילי האופניים עוד יצבעו בירוק, עוד יתווספו עצים חדשים, וכמובן העצים שנשתלו עוד יגדלו. וכדי שתגדל גם המודעות למרחב העירוני בישראל, אני אשמח אם תעקבו אחרי ערוץ עיר לחיות בה. תלחצו על כפתור ההרשמה למינוי, שזה עקוב ביוטיובית, מתחת לסרטון הזה, ועל הפעמון שלידו כדי לקבל התראות על פרקים חדשים.
הקטע הבא סביב תחנת אלנבי הוא מדהים ויקר לי לבי במיוחד, כי פעם עבדתי כאן ושנאתי לעבור ברחוב יהודה הלוי וברחוב הרכבת, כמו כל מי שאי פעם עבר בהם ברגל. ועכשיו, בחלק הכי ותיק, הכי צפוף וסואן של תל אביב, הצליחו לבטל 3 נתיבי תנועה והרבה חנייה, כדי ליצור מרחב לבני אדם. וכל החנייה הזאת בוטלה ללא שום צורך בפיצוי. התכנון החדש פשוט מעודד לא להיכנס לעיר ברכב אם לא חייבים. תראו את בית המכס שהיה אשכרה על אי תנועה. עוד נדע ימים טובים מאלה, עוד נדע ימים טובים מאלה שורשים. והגענו לדרך בגין, המסגר, יצחק שדה והרחובות הסובבים. זוכרים שדיברתי על המרחב סביב תחנות רכבת ישראל ועל ילדי רובע שרונה מונטיפיורי? אז אני לא אתאר את כל השינויים שיקרו בכל האזור, כי קורה פה המון. רק אספר קצת על מה שכבר רואים בשטח. נתחיל מהחשוב ביותר, תעדוף בני אדם. המדרכות הורחבו מאוד. בואו רק נקווה שהעירייה תצליח איכשהו למנוע מהמדרכות האלה להפוך לחניונים. מה אתם אומרים, יש תקווה? כן, גם אני סקפטי. אבל יש ניסיון אמיתי למנוע כניסת רכב על ידי הצבת שורה רציפה של ריהוט רחוב לאורך כל המדרכות. ותראו את מעברי החצייה החדשים, הם גם רחבים במיוחד, וגם יש בהם גל ירוק להולכי רגל, כלומר, מי שחוצה את בגין לא אמור להיתקע באמצע הכביש. דרך בגין עדיין תהיה כביש רחב עם הרבה נתיבים, יש שיגידו יותר מדי, אבל יהיה קצת יותר קל לחצות אותה. מי שחצה את דרך בגין בעבר יודע עד כמה מעברי החצייה היו נוראים להולכי רגל, וחלקם עדיין. קשה להאמין למהפך שעבר הצומת של דרך בגין עם סדרות יהודית. כבר אין פה צומת לרכב, יש פה רק מדרכה רחבה וצומת אופניים. הצומת הזה מעניין כי צפון דרום זה ציר הרכבת הקלה, ומזרח מערב מתוכנן להיות ציר עירוני ירוק, כלומר ציר הליכה ורכיבה ראשי. חוץ מזה רכבת השלום ממש קרובה. בקיצור, להגיע לאזור הזה עם רכב פרטי, אם לא חייבים, זה טירוף. ואכן כמעט כל הפניות לרכב בוטלו על מנת לאפשר הליכה נעימה יותר במקום שאמור להיות הכי הליך בארץ. עוד משהו מעניין זה כניסות ויציאות מחניונים. המדרכה לא נקטעת, אלא נשארת המשכית, וגם שביל האופניים המשכי, ודווקא הכביש היוצא מהחניון הוא זה שנקטע. זה מעודד נסיעה מאוד איטית, והנהג גם ישים לב שהוא חוצה שביל אופניים, במיוחד אחרי שהשביל צבע בירוק. דיברנו על הולכי רגל, בואו נדבר על אופניים. עם חלומות שמלווים אותך משנות ה-90. אפילו אם הפרויקט הזה היה כולל רק שבילי אופניים, הוא היה היסטורי. אם נספר על שבילי אופניים מודרניים בתל אביב, אולי כדאי להתחיל מ-2009. אז סומן באבן גבירול שביל אופניים שהיה שנוי במחלוקת כבר אז, ומאז הוא מושא ללעג של כל המדינה. אבל הוא התחיל רשת ויצר מודעות חסרת תקדים לאופניים. ב-2011 סומן שביל רציף ברוטשילד, ונסלל השביל הראשון שבוטלו בשבילו חניות, ברחוב בלוך, לקולות זעם עצום של התושבים, שלא היו מוכנים לוותר על אף מקום חניה אחד. לכאורה התקדמנו מאוד מאז, אבל ההתקדמות שברירית ודורשת הרבה אומץ מהעירייה. כי מי מגיע למפגשי שיתוף ציבור? כמו אז גם היום, בעיקר אלה שמתעקשים שלא ייקחו להם חניה. הרוב הדומם לא מגיע. אם השקעתם מזמנכם לצפות בסרטון הזה, מתי בפעם האחרונה השקעתם את הזמן והבעתם את דעתכם מול העירייה שלכם? אפילו במפגש זום. תזכרו ששום דבר שאתם רואים פה הוא לא מובן מאליו. וכל פנייה, כל מכתב, כל קול קובע. במיוחד בשנת בחירות מוניציפליות. ההתקדמות די קפאה לכמעט עשור, ואז ב-2020 שביל בן יהודה היה הראשון עם רציפות בצמתים. אחריו עוד שבילים עשו מהפכה ברחובות תל אביב, כמו בוגרשוב, הרצל ודיזנגוף. והנה בימים אלה נכתב העמוד הבא בספר ההיסטוריה הקטן שלנו. בכל צד של דרך בגין ושל רחוב המסגר, יש שביל אופניים דו-סטרי. זאת הפעם הראשונה בישראל שסוללים 2 שבילים דו-סטריים, אחד בכל צד של הרחוב, לאורך קטע ארוך ומשמעותי. בכביש כזה עם הרבה נתיבים, אילו השבילים היו חד-סטריים בכל צד, אנשים פשוט היו רוכבים נגד הכיוון, כי לחצות את הכביש פעמיים זה אומר לחכות 1.5 דקות ועוד 1.5 דקות ברמזור. שבילים דו-סטריים מאפשרים לרוכבים לשמור על החוק ולשמור על הולכי הרגל בטוחים. השבילים שמובילים לארץ החלום,
מבטחים. שבילי האופניים משפרים בצורה מדהימה את הקישוריות. הייתם מאמינים שב7 דקות של רכיבה בטוחה ורגועה על שבילים רציפים אפשר יהיה להגיע מרכבת השלום לצומת מעריב, אחרי עוד 4 דקות לאלנבי ואחרי עוד 6 דקות ליפו? סך הכל פחות מ-20 דקות. לפעמים חלומות מתגשמים, לפעמים כשהלב עוד תמיד, לפעמים בליל קיץ חמים, לפעמים חלומות מתגשמים. השבילים החדשים מאחים רשתות שהיו קודם נפרדות. הם מחוברים למזרח תל אביב דרך גשר יהודית, ובעתיד גשרים נוספים. לדרום תל אביב דרך השביל החדש בהרצל, לטיילת דרך פארק המסילה, ועוד. זה לא מספיק. עדיין חסרים שבילים רציפים בקרליבך, לינקולן, דרך השלום ועוד. וכמובן אנחנו עדיין מחכים שעיריות רמת גן וגבעתיים יתעוררו ויזכרו באיזו מאה אנחנו. הלו, איפה אתם? אתם פה? בקטעים מסוימים של דרך בגין ושל רחוב המסגר לא יש שביל בשני הצדדים, אלא רק בצד אחד, למשל ליד מגדל לוינשטיין וליד בית קלקה. זה יאלץ את הרוכבים לעבור לצד השני או לרכוב על המדרכה. ובשביל מה? בשביל כמה חניות? בשביל נתיב נפרד לפנייה ימינה? חבל, תמוה לראות מחדלים כאלה בפרויקט כל כך מושקע, ואני מקווה שיופעל לחץ ציבורי לתקן אותם. כדי שהשילוב בין רכבת לאופניים יעבוד טוב, הייתי מאוד רוצה לראות חניוני אופניים גדולים מאובטחים וגם תחנות להשכרת אופניים בתחנות רכבת. השיטה ההולנדית שבה אתה מגיע לתחנת רכבת ויכול להוציא את האופניים שלך מהחניון במהירות, או לשכור או בפיץ לכל היום, עובדת הרבה יותר טוב מהשיטה שלנו, שבה אנשים מכניסים קורקינטים ואופניים מתקפלים לרכבות. שיטה שגם מעודדת שימוש בכלים חשמליים מתקפלים על פני אופניים רגילים בטוחים יותר לכולם. עכשיו בואו נדבר על תעדוף תחבורה ציבורית. מגיע, לא מגיע, לא מגיע. דרך בגין היא הרחוב עם הכי הרבה אוטובוסים בארץ, עם תדירות דמיונית של 4 אוטובוסים בדקה בכל כיוון. מצבים מיוחדים דורשים פתרונות מיוחדים, וגם פה קורה משהו לראשונה בארץ. לא אחד, אלא 2 נתיבי תחבורה ציבורית בכל כיוון. וזה כמובן בא על חשבון נתיב רכב פרטי בכל כיוון. כדי לאפשר את כל זה, חלקים מדרך בגין ורחוב המסגר יהפכו לחד סטריים. פניות של רכב פרטי ימינה והשתלבויות מימין מאוד מפריעות לנת"צ, לכן סגירת הפנייה לשדרות יהודית עוזרת לזרימת האוטובוסים. אבל הכניסות לקריה ולעזריאלי עדיין מהוות בעיה, ולפעמים ממש תוקעות את התחבורה הציבורית. מה שממש לא עובד טוב זה התחבורה הציבורית בארץ בזמן העבודות. בגלל סגירת נתיבים במסגר ובבגין, במשך חודשים לסירוגין יש פקקי ענק של מאות אוטובוסים, שמסתלחים מדרום תל אביב עד לצפונה. הייתם חושבים שאם אוטובוס תקוע בפקק, זה גרוע כמו 50 מכוניות שתקועות בפקק. אבל זה יותר גרוע, כי אותו אוטובוס ואותה נהגת לא יספיקו גם לנסיעה הבאה. מדרך בגין יש קווים לכל המדינה, ולכן זה משפיע על כל המדינה, במיוחד לאור המחסור בנהגי אוטובוס. קרה לכם שנסיעה לא יצאה? אתם יכולים להאשים באופן ישיר את הסדרי התנועה בבגין, ואת העובדה שנותנים בכלל לרכב פרטי להיכנס לאזור העבודות. לצערי, במקרה הזה הרשויות לא הפעילו אחריות מטרופולינית ולאומית. אבל בסך הכל, מה שקורה פה זה מדהים. יש עוד המון מה לספר. העבודות במסגר בקושי התחילו. רק בצומת בגין קפלן מתבצעים כרגע מספר פרויקטים במקביל, שממש יוצרים שער כניסה חדש לתל אביב מתחנת הרכבת הכי עמוסה בארץ. הרחבת מדרכות, שבירת גדרות וחומות, פתיחת מעברים חדשים להולכי רגל, שבילי אופניים. אבל אולי פשוט תבואו לראות. תטיילו לאורך דרך בגין, פארק המסילה, שדרות ירושלים. בזמן האחרון אני מסתובב פה כמו תייר. כל שבוע יש משהו חדש לראות, ולראות את תחנות הרכבת הקלה שעומדות להיפתח זה מרגש במיוחד. פרויקט שדרת הקריה שתואר פה חולש על חלק גדול ממרכז העסקים הראשי של ישראל. אז אחרי כל מה שתואר פה, השילוב בין רכבת, מדרכות רחבות, 2 נתיבי תחבורה ציבורית לכל כיוון, ושבילי אופניים ברמה גבוהה מתחנות הרכבת לכל מקום, לכמה אנשים יש באמת תירוץ שהם חייבים רכב פרטי כדי להגיע לעבודה? לא הכל מושלם, אבל תראו מה אפשר לעשות אם אנשים בעיר אחת רוצים שמשהו יקרה.
אין לי ספק שהמהפך הזה, שקורה בנקודה הכי חשובה ועמוסה בארץ, יקרין על כל המדינה. החצר האחורית של תל אביב, דרך בגין, המסגר, יצחק שדה, הופכות לאחת הדוגמאות היותר טובות של ניהול מרחב עירוני במאה ה-21. זוכרים את הבחירות המוניציפליות ב-2023? עכשיו אתם יודעים מה אפשר לדרוש מנבחרי הציבור שלכם. לא כל עיר היא תל אביב, אבל בכל עיר אנשים רוצים לחיות חיים טובים. ואם אתם לא תדאגו לזה, אף אחד לא ידאג לזה. אולי עכשיו, אולי מחר, אקום אל תוך חלום. אל תשכחו ללחוץ על ההרשמה ועל הפעמון כדי לקבל התראות על סרטונים חדשים. תודה שצפיתם, ביי!